ההלכה מחנכת את האדם לחיות מסודר ומדויק כמו חייל. אין תזוזה. אתה רוצה לאכול, אתה תטול ידיים. אתה תעצור ואתה לא תטול ידיים. לא, תגביע את הידיים וינטלם וינסם כל ימי עולם. נטילה מישהו נקבה. ברוך אתה השם. כל השפע אתה מקבל עכשיו. נטילת ידיים, על נטילת ידיים, ראשי תיבות, עני. כל המזלזל בנטילת ידיים, מראה, כתב שולחן אורך סימן קופנון חית. כל המזלזל בנטילת ידיים, חייב נידוי ונעיקר מן העולם. תקשיבו טוב, פחד אימים. וכל מי שמחמיר בנטילת ידיים, מה איתו? נעשה עשיר. הגמרא אומרת, אמר רב חסדא, אנא משי מלא חופני מיה. אני נוטל ידיים ממרבה מים, בזמנה מה זה הרבה? זה לא כמו היום, ימינו. בזמנה מרבה, רביעית. אתם יודעים מה זה רביעית? חצי כוס חד פעמית זה אפילו יותר מרביעית, קצת פחות מחצי. זה רביעית. קצת יותר זה כבר מלוך אופני. יעני, כמות יפה. אנחנו היום נותנים ספל גדול. אנא משי מלוך אופני מיה ויהבין לי מנשמיה מלוך אופני טיבותה. אני נותן למלוך אופני מים ומהשי נותנים לו מלוך אופני טובה וברכה. טילת ידיים, זו ברכה עצומה. אז אני נותן ידיים, מברך, ניגש לשולחן. רגע, לחם, איך מברכים? ברוך אתה בלי בלי בלי. מה אמרת? 10 אצבעות, מרן כותב להחזיק את הלחם 10 אצבעות. מי עושה את זה? עזוב אותי, נו, אתה עם כל... תעלה לברך, נו, עד שגע לי את המוח. 10 אצבעות. כנגד, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. 10 מילים. 10 מילים שיש בפסוק, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. כל זה, מרן מביא שם כמה וכמה פסוקים, נותן לבהמה לחמה לבנו... כל הפסוקים הללו, 10 עבודות הנעשות בפת, מהזמן של קצירה וכו', עד לאכילה שלך. הלו, 10 אצבעות בפת. טוב, יאללה, מלח, מלח, יופי, יש מלח. הנה, ברוך אתה השם. אלוקינו, יש כאלה, ברוך אתה המחלם. על מה הוא חלם? רק השם יודע. ברוך אתה השם. מה זה ברוך אתה? מרן קדוש ברוך הוא ברוך. אתה מקור הברכות. ברוך אתה, זה אתה לא עושה מי שברך לקדוש ברוך הוא עכשיו. כן, ברוך אתה, אני מברך אותך. ברוך אתה, אתה מקור הברכות. אם יש לי ברכה בעולם לאכול, זה ממך. השם, אדון הכל יהווה ויהיה. אלוקינו, תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. מלך העולם, המוציא לחם, עצור, מן הארץ. כמי נוציא לחם, לחם מן הארץ. בעלת המם אחת, לחם מין. מה זה לחם מין? לחם מין. תראו לעצמכם שיש גמרא שלמה, זה תוספות אומר שבשביל זה חיים פסקו כמו ההלכה שאומרת לחם, להוציא לחם מן הארץ, המוציא או מוציא, בחרו את המוציא אף על פי שההלכה כמו מוציא, בשביל לא לבנוע מם אחת, אז עשו פה המוציא. בואי נע, אתה לא מבין מה עוד אחת עושה בברכה, כמה עולמות היא מזיזה, כמה ברכה היא מוריקה עליך. עצרת פעם לחשוב?